ברשות הרב הגדול מעוז ומגדול, מקים עולה של תורה, הגאון הגדול, רבי בציון מוצפי, השם ישמרו וחייהו, שיזכה עוד להגביר חיילים לתורה ויפוצו מעלותיו חוצה. השבוע, יום שישי, יחול עשרה בטבת, צום עשרה בטבת. נאמר כמה דברים שקשורים לצום עשרה בטבת. יש הנביא בזכריה אומר, כה אמר השם צבקות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה. בגמרא ראש השנה בדף י"ח עמוד ב', הגמרא מביאה שם מפרש את הפסוק, צום הרביעי זה 17 בתמוז, שזה חל בחודש הרביעי, ניסן, אייר, סיוון, תמוז. צום החמישי תשעה באב, שזה בחודש החמישי. צום השביעי זה צום גדליה, וצום העשירי זה צום של עשרה בטבת. הגמרא שם מבארת, זה גם בירושלמי פרק רביעי מסכת תענית, וגם בגמרא בראש שנה. אז כל זה, התעניות האלו, תעניות ציבור, הם נקבעו על הצרות שירו לאבותינו בימים ההם. אז מה, בשביל זה אנחנו צריכים לתענות? אלא הרמב״ם מוסיף הסבר. אומר הרמב״ם שאנחנו נזכור שכל הצרות שבאו לאבותינו בשבע עשרה בתמוז, בעשרה בטבת, כל זה בא בעוונותינו. הם גרמו לנו ומאלו. ואז אנחנו מתענים, אנחנו צריכים עכשיו לחשוב שחב שלום לא יקרה עוד הפעם הדבר הזה. שלא יקרה עוד הפעם כל מיני גזרות שנגזרו אז. חיי אדם כותב, יש אנשים שבימי הצומות, 17 בתמוז, 10 בטבת, הולכים מטיילים, זה יום חופש, הולכים מטיילים. הם עזבו את העיקר ותפסו את התפל. העיקר זה לחזור בתשובה. אדם יושב בבית שלו, מתבונן, לחזור בתשובה, תקן את מעשיו. בן אדם לחברו, בן אדם למקום. מקום זה הולך מהתעניות ומטייל. צריך להזהיר את הציבור שאלו התעניות האלו באים של לחזור בתשובה. לעורר את הלבבות. מה היה בעשרה בטבת? נבוכדנצר, הוא בא לצור על ירושלים. עשה את המצור על ירושלים, התחיל את המצור ביום עשרה בטבת. היה נמשך המצור עד שנה וחצי, עד י"ז בתמוז שנה אחריה. לא באותה שנה, בשנה וחצי שמשך המצור. אין יוצא ואין בא. אי אפשר להביא אוכל, אי אפשר להביא שתייה, שום דבר. בי"ז בתמוז, באמת גבר הרעב, אנשים נהיו גוועים ברעב, ואז הובקה העיר, נכנסו לתוך ירושלים, עד שהגיעו בתשעה באב לבית המקדש, ושרפו בבית המקדש. נמצא שתחילת הפורענות הייתה בעשרה בטבת. אז נבוכדנצר צר על ירושלים, והתחיל מזה. לכן, גזרו חכמים, בעשרה בטבת, גזרו חכמים שאין לנו תענית. יש רבן ירוחם, מביא אותו בבית יוסף, הוא כותב, שכיוון שזה תחילת הפורענות, הצום הזה, עשרה בטבת, הוא צום חמור. לא לזלזל בצום הזה. עד כדי כך הוא כותב, שאם חל בשבת עשרה בטבת, מתענים אפילו בשבת. זה קצת דוחק. אפילו תשעה באב, אם חל בשבת, נולחים את זה ליום ראשון. בשבת מעלה שולחנו, גזר שלמה מלך ושחט מלכותו, ואוכלים ושותים. אין, לא מתענים בשבת. אומר לו, עשרה בטבת זה חמור. כמו שפה התחילה הפורענות. כאן התחיל המצור, ומכאן נגרע כל הסיפור של חובה בית המקדש, ומפה זה נגרע. כל הגלות התחילה מעשרה בטבת. התוסף חולק על זה. אומר, זה לא כך. אולי בחיים בזמננו אין נפקא מינה. בזמנם היו מקדשים את החודש על פי הראייה. אז היה מציאות, יכול להיות מציאות שבאמת יהיה, יחול עשרה בטבת בשבת. מאז שאנחנו רשמנו את הלוח השנה המסודר, לעולם לא יצא עשרה בטבת ביום שבת. אז מה נפקא מינה? אין נפקא מינה. בלאו הכי אף פעם לא יצא בשבת עשרה בטבת. הבאתי את רבן ירוחם רק להשמיע שנשים לא יבואו לזלזל. יגידו, עשרה בטבת צומת פחות, לא כמו תשעה באב, לא כמו... צריכים לדעת. מרן כותב בסימן תקמ"ט וגם בסימן תקנ"ן, שני הסימנים שמתענים בימים האלו ואסור לפרוש מן הציבור, כך כותב מרן. כל אחד ואחד, ודאי שחייב להתענות, אלא אם כן הוא חולה, פעלי משכב, מעברות ומניקות, יש כל מיני דברים שאנחנו מכילים. וסתם אדם, כואב לו הראש, הוא חלש. טוב, מי לא כאב הראש ביום צום? מי לא כאב הראש, מי לא חלש? יש צום, אסור לפרוש מן הציבור. היום בא אחד ושואל אותי, ויש לו חנות, ויום שישי יש לו עבודה הכי טובה שיש. כל השבוע אין לו פרנסה הרבה.
בעיקר מה שמתפרנס, מתפרנס ביום שישי. אם מצטווה לחנות, לא פירשתי מה יש לו בחנות, אבל מרוויח טוב ביום שישי. זאת אומרת, מה הבעיה? ביום שישי עשה בית הלל, אתה יכול לפתוח את החנות, אין איסור. אומר, לא, אם פתח את החנות, אני חייב לשתות כוס קפה, חייב לאכול משהו. אני לא יכול, יש כזה לחץ של אנשים עליי, אני יכול להתמוטט. אז אני מצטער. כמו שמצטער פטור מן הסוכה, גם פה אני פטור מעשרה בטבת. אמרתי לו, זה לא דומה. עכשיו בסוכה כתוב תשיבו כי אין תדורו. ומראש אתה יודע, כמו אדם שלא יושב בסוכה כשהוא מצטער, גם כאן הוא לא יושב בסוכה. וכאן, מה זה קשור? זה נאמר בסוכה, דין מיוחד בסוכה. אגע עצמך, אדם שמצטער לקרוא שתיים מקו ואחד תרגום. התרגום קשה לו, הרמית קשה לו. כי אני מצטער, פטור. אין דבר כזה. זה נאמר רק ביחוד סוכה, שם הדין שמצטער. יש אומנם רדבז, זה חידוש, שהוא כותב, אדם שיש לו כאב עיניים, או סומה, לא רואה בעיניים. הוא אומר, פטור, בשתיים מקרא ואחת תרגום. פותר אותו. למה? מביא ראיה מסוכה. כמו שמצטער פטור מן הסוכה, לא דין גפו. כל האחרונים חולקים על הרדבז. מה הדמיון מסוכה? שם הגזרת הכתוב, תשיבו בשבעה ימים, תשיבו כי אין תדור. אדם לא יושב בסוכה, בבית שלו כשהוא מצטער. אז גם בסוכה לא יושב כשהוא מצטער. מה זה קשור? שתיים מקרא ואחת תרגום. הרדבז הוא לא נחשב לראשון. אם הוא היה ראשון, לא היו חולקים עליו האחרונים. הוא נולד לפני 532 שנה, הרדבז. הוא נחשב לסוף הראשונים ותחילת האחרונים. יש לו דין כמו אחרון, לכן אפשר לחלוק עליו. כל האחרונים. רבי יעקב אנגל כותב עליו בריחות רבה מאוד, שזה דברים שלו תמוהים, וחולק עליו, גם הרב, בשו"ת חזון עובדיה לפני 60 שנה, כן, חלק עליו. מה הדבר כזה? אדם מצטער, צריך לקרוא שתיים מקרא אחת תרגום. הוא לא רואה טוב, שמישהו יקרא ויקרא איתו ביחד. זה כן, יעשה ככה. אבל לא שזה לפתור אותו משתיים מקרא ואחת תרגום. זה דין מיוחד, גם פה, עשרה בטבת. אני מצטער, מה אתה מצטער? אתה מצטער, תפרוש מן הציבור, אתה חייב להתענות. אלא אם כן יפול למשכב, יהיה חולה, או אם אדם שלוקח כדורי והוא חולה, אפילו מתהלך והולך, אבל הוא חולה, אז הנה חלק מהחכמים לפתור אותו. כי במקום צער, לא גזרו חכמים, צער של חולי. אבל צער של באים אצלו הרבה אנשים וקשה לו לתפקד, הוא שאל אותי גם כן, האם מותר לו למכור מצרכי מזון. באים, קונים ממנו. אתה אומר, כן, למה, נו, מה הסף? ולא, אבל אתה רואה אדם חילוני, אתה רואה אדם הזה לא דתי. אתה רואה קודקוד צער באשמיו, אתה רואה מגיע עם קוצים, אתה רואה שהוא לא דתי. מה קונה ממנו לחם, קונה ממנו עוגיות, קונה ממנו שתייה. קודם כל מי אמר שהוא קונה את זה לעצמו? אולי קונה את זה לאחרים שהם פטורים מן הצום. ילדים קטנים, הרי ילדים קטנים, עד גיל בר מצווה, 13 שנה ויום אחד, לא צריכים לחנך אותם לצום. שום דבר. על הבוקר שיש לו כוס קפה וחלב, אפילו בגיל 13 פחות כמה ימים, יום אחד פחות. לא מחנכים אותו לצום. אנחנו לא מחנכים בדברים רעים. אנחנו מאמינים שבא משיח צדקנו, ולא יהיה כמה, יהפך בית הצומות האלו, יהפך לבית יהודה, ששון ושמחה, מחנכים בדברים רעים. לכן לא מחנכים. גם בתשעה באב, כל שכן בעשרה בית הבית, לא מחנכים אותם. אולי הוא קונה, האדם הזה בא לחנות, קונה מצרכי מזון בשביל אשתו, שהיא מעוברת, או בשביל הילדים הקטנים, שהם אוכלים. ואפילו אם הוא אוכל, הוא יכול להשיג את זה בחנויות אחרים. זה לא ברור. תוספות כותבים, כל שלא ברור שהוא עושה את האיסור, אין איסור לפני עיוור. אני מוכר, למשל, אתה רואה אחד מגולח, מגולח למישהי, וקונה ממך סכין גילוח. אתה אומר, זה כנראה קונה את זה בשביל להתגלח. זה כמעט ברור, רגליים הדבר, אל תמכור לו. הוא יכול להשיג מחנות אחרת, לא יבוא אצלי, אבל מחנות אחרת. תוספות קודים בעבודה זרה, שיש בזה איסורים של מסייע, גם בשבת ודף ג', שזה איסור של מסייע. לא איסור דאורייתא לפני עיוור, מסייע בדברי עבירה. למרות שיכול להשיג מקום אחר, אסור לך לסייע בידו. יש לך ספק, מי אמר שקונה סכין גילוח להתגלח? אולי קונה את זה לחתוך ניירות. אני זוכר את מרן, לפני 50 שנה יותר, היה כותב, תביע עומר, והיה כותב את זה בעת. פתאום היה צריך להוסיף כמה שורות באמצע. מה היה עושה? היה לוקח סכין גילוח, לוקח את הנייר על הספרייה, והיה חותך את זה על הספרייה, את הנייר, שם את מה שהוא מוסיף, מדביק את זה, דבק, היה זה דבק נייר, מדביק את דבק נייר וחוזר בחזרה. הסכין גילוח היה משמש לרע לחתוך את הניירות, אז מי אמר שזה משמש לזה? אמרתי, אם נראה לך שהוא מגולח למשעי, אתה רואה שהוא חינוני, יש לחשוד בו, אל תמכור לו. אם יש לך ספק, כל שיש ספק, אין איסור מסייע. כי איסור מסייע זה איסור דרבנן, ואז ספק דרבנן לכולה. אם זה היה איסור דאורייתא, לפני עיוור דאורייתא, אז זה אפילו בספק. ספק דאורייתא לחומרה, תחמיר.
וזה איסור מסייע. מה זה איסור מסייע? כשאני יכול להשיג מקום אחר, זה הפירוש איסור מסייע. זה רק מדרבנן. יש לך ספק אם הוא עושה איסור או לא? אישה באה לחנות והיא קונה בגד בלי שרבולים, היא קונה. נו, מי אמר שהיא תיבש את זה בלי שרבולים? אם ברור, היא באה לפניך בלי שרבולים, היא באה לפניך בלי ידיים, היא מגיעה. ברור שהיא תיבש את זה ככה. אל תמכור לה את זה. זה איסור מסייע ודברי עבירה. היא יכולה להשיג את זה בחנות אחרת, בחוב יפו, היא יכולה להשיג את זה. אז מה יש? שתשיג את זה שם, אני לא אסייע בדברי עבירה. אבל היא באה אליך שעת, לא ברור לך, היא באה עם פחות או יותר עם חוצה. ובאה אליך, קונה סמלה כזו. אולי טיפה של הסמלה הזו, סרפן. סרפן זה תחת זה שים חולצה, ואז החולצה הזו. זה מותר, אין בזה איסור. היא קונה בגד של מיני ושל עצמה, אסור לך למכור לה. זה ברור, זה דבר של איסור, אסור לך למכור לה. היא באה לקנות מכנסיים. גם כן, אסור. אסור לאישה לקנות מראש מכנסיים. יש באבי עומר, חלק ו', יש שם ויכוח, מלחמה של תורה, עם הרב השכיל עבדי, הגאון רבי עובדיה הדאי. הוא היה ראש שיבת מקובלים, חבר בדין הגדול, לפני כן הוא היה הרב של פתח תקווה, זה מתחם גדול. הוא היה בדור הקודם, לפני 60 שנה, הוא היה המשיב של הדור. כולם שואלים בלכת השאלות. היה גברה רבה. והוא, יש לו ויכוח, אבא יש לו ויכוח איתו בבי יום חלק כבר. האם יש איסור בחוקותיהם ותלכו בלבישת מכנסיים או לא? הוא כותב שכן, יש. זה חוקות של הגויים, ראש מכנסיים. נשים עם מכנסיים, מי הולך? גברת קלינטון, היא הולכת עם מכנסיים. אז זה חוקות הגויים זה, לכן זה אסור. אבא אומר לו, לא, חוקות הגויים אין בזה. כי זה היום בצערנו, יש מכנסיים מיוחדות לנשים, לא מכנסיים של גברים, אז אין כאן בחוקותיהם ותלכו. זה דבר של רגילות. יש מעריק ביוסף קלון, הוא היה לפני יותר מ-500 שנה. מרן בית יוסף, מביא אותו כמה פעמים. הוא מביא אותו בסימן, יורד העם בסימן קוף י' ז'. הוא כותב שמכנסיים, דבר שעושים אותו מיוחד לנשים, אין חוקותיהם ותלכו. הוא מסביר את זה למה. אין חוקותיהם ותלכו, אלא בדבר שאין בו טעם וסיבה כלל. דבר כמו חוק וגזרה. אבל אם אתה לובש דבר שבגד של פריצות, צבע אדום, חדומה, כל מיני דברים של פריצות, הנה חינם, זה אסור. מצד פריצות. אז הרב בא ואומר ברבי עומר, לרבי עובדיה הדאיה, נכון, מכנסיים זה אסור, אני מסכים שזה אסור. חב שלום הרב לא מתיר. אלא מה? זה לא אסור מחוקותיהם ותלכו, אלא זה אסור מצד פריצות. אפשר קצת להסתעף בנושא, ביום העצמאות עושים הזעקה, לא יודע, העצמאות, יום הזיכרון. יום הזיכרון, עושים הזעקה. כולם עובדים דום. אדם יצא בחור, אם יצא ללמוד, נמשיך ללמוד. הוא למד, יגיד, עם נשמת הנופלים, יגיד. הוא נמצא בחור, נמצא. אם ימשיך ללכת, זה חילול השם. יצלמו אותו אחר כך העיתונים, ישימו תמונה במעריב, וכידו נתראו, הדתיים האלו הולכים בזעקה. לכן מה צריך לעשות? צריך לעמוד, ודאי. יש הורים, לא, זה כמו חוקותיהם ותלכו. איזה מין דבר זה? עושים הזעקה, כולם עומדים דום. זה חוקות הגויים זה, זה לא דבר של ישראל. לפני הרבה שנים, למעלה מ-30 שנה, מרן האבא, זכר צדיק לברכה, הוא נסע ללונדון, שבוע שלם. והיה שם בבתי הדין, יש לה שם שיעורים, בכוללים, לבעלי בתים. האמא, עליה השלום, היא נסעה עם האבא. כל השבוע חיכתה במלון, אתה משתעממת. שרד בלוב, היא משתעממת. הרב כל הזמן עסוק. ביום האחרון שהיינו בלונדון, בשעה 12 הטיסה, הרב חזר מהתפילה, אומרת, אני כל השבוע הלכת, אתה לתת שיעורים, הלכת לתת דין, השתקתי לך, אתה מזכה את הרבים. תעשה משהו בשבילי. אני רוצה לראות את המלכה, אליזבת, איך עושים חילופי משמרות, איך שזה משמר הולך, משמר בא, תיקח אותי. וואו, זה ביטול תורה. היה שם הרב גבאי, עליו השלום, אחר רם גבאי. כאילו לחוץ לרב, זה בדרך שזה התעופה, זה בדרך שזה התעופה, מעלש. טוב, בסדר, נלך, של הרבנית. ולקח אותה, ואז ראינו את המשמר, שכה שונה, יוצא. היה שם השוטרים, עודים שם, כאילו אדום, שום דבר לא נזים. אפילו את העניין לא סוגרים. מישהו עשה להם ככה בעיניים, עשו להם להזיז את העיניים, את עפפיים, ככה עומדים דום, כמו פוסטמות עומדים. מגיעה השעה מסוימת, פתאום אתה רואה איך שהשוטרים זזים, חליפי משמרות, חצוצרות ותקיעות. הרב ראה את זה, בגמרא כתוב, ועולי מרוץ אדם אחרי מלכי העקוב, שאם יזכה יבחין, נראה את הכבוד שנעשו למלך המשיח. זה כבוד. אז זה כמו לכאורה, זה חוקות של הגויים. הם עושים את זה, שעומדים דום, לא מזיזים את העיניים, שום דבר, חוקות הגויים. אבל לא. יש, המריק אומר, כל דבר שאין בו סיבה בכלל, סתם עושים את זה, זה לא חכות הגויים. פה יש סיבה. הם רואים את זה כדבר של כבוד.
כבוד של המלך, כבוד של... עושים זיכרון לנופלים, ביום הזיכרון. זה זיכרון, אינו מבינים את זה. אנחנו מבינים. מה זיכרון הנופלים לעשות? להגיד פרק תהילים, ללמוד משניות. זה זיכרון הנופלים. מה זה לעמוד? אבל הם, לפי הבנתם, הם עושים את זה זיכרון לנופלים. מה שיחפשו חכות הגויים. אין בזה. אומנם הגאון הבין החולק. בזמנו אני זוכר לפני בערך 50 שנה, הרב ג'ולטי, הוא היה, הרב, היה חבר בדין הגדול אז. אחר כך הוא נהיה רב ראשי ירושלים. שהוא היה חבר בדין הגדול, פרסם מאמר בקובץ נועם. היה קובץ שהוציא בזמנו, קובץ נועם. כתב שם שאסור לעמוד בהזעקה שעושים ביום הזיכרון, ואסור לעשות את היריות שיש לוויה, לא עליכם, של חייל, אז עושים מתחי כבוד, עושים. הוא אומר, זה חוקות הגויים, חוקות הם עוד הלכו, אסור. בית הקברות צבאי, שם עושים פרחים, שושנים עושים. מה זה חוקות הגויים? אצל הנוצרים ככה עושים. בקברות שלנו, תראו בהר הזיתים, תראו ההנחות, אין דברים כאלו. זה חוקות הגויים. לכן הוא כתב על זה חריף מאוד. הוא הסתמך על הגאון מווילנה. הגאון מווילנה חולק על מעריק. הוא כותב, כל דבר שרגילים הגויים לעשותו, וזה בא מהגויים, עובר חוקותיהם אותו לכו. בזמנו אני זוכר שאז מרן, זכר צדיק לברכה, חלק על הרב ג'ולטי. מה, פי דברי הבית יוסף שהביא את המעריק להלכה? מעריק כותב, רק דבר שאין בו סיבה, זה חוקותיהם לגויים, שזה סברה. אתה אומר, למה עושה את זה, עושה אדם הזה? אין לזה שום סיבה. אולי שבץ עבודה זרה בידיהם מימי אבותם, שבץ עבודה זרה, ולכן הם עושים את זה. הפחדים שאולי זה עבודה זרה. אתה יודע הטעם, הטעם אתה יודע אותו, עושים את זה לכבוד של הנופלים, את המתחי הכבוד, להראות שזה נהרג במלחמה ולא לא נפטר סתם. או עושים פרחים בקיבת דברות צבאי ליופי. יש איזה סיבה, יש איזה טעם. היו מקומות שלוקחים בלוויה, בעגלה. עושים בעגלה עם פרחים, לוקחים בעגלה. גם על זה, בזמנו גדולי הדורות, יצאו נגד זה, וזה נקרא חוקות הגויים. לפי המעריק, מצד חוקות הגויים, אני לא מש... ככה צריך לעשות. אני אומר אם זה אסור. לפי המעריק, אין בזה חוקות הגויים. אז גם במכנסיים, אין בזה חוקות הגויים. יש איסור אחר. יש איסור של פריצות. לכן, לפי ההלכה, אין ספק. אסור לאישה לבוש מכנסיים. זה ההלכה, זה אסור. מה שרושים היום, זה לא מתיר את זה. כמו שאתה תגיד היום, כולם הולכים לידיים, אנשים, אחות ובלי שרבולים הולכים. אז מה זה כבר נהיה מותר? כולם עושים את זה? ודאי שזה אסור לפי ההלכה. צריך לומר את ההלכה. לכן אסור לשייך את מכנסיים. באה אליך אישה, קודם מכנסיים. אמרת לך פורש, זה מכנסיים בשבילי. לא תמכור לה, אתה תלך לרחוב יפו, תקנה שמה. אסור לך למכור לה. למה? כי זה ברור. יש לך ספק. אולי תלבש מכנסיים, ותשים על זה שמלה, תשים על זה. לא יודע אם יש דבר כזה, כן? אבל אם יש דבר כזה, אם אופן כזה, אם יש דבר כזה, הנה כן, הכלל הוא כך, לפי התוספות, ויש כמה ראשונים. כך כותב בת הדשן, גבי תרנגולים, יש כמה פוסקים כך כותבים. שכל שיש לך ספק, ואיסור מסייע, לספק דרבנן, מוכרים בזה לכולה. לכן, בא אליך מישהו לקנות ביום הצום, יום שישי הקרוב, קנות לך אוכל, תמכור לו. אפילו מבקש בך פלאפל. ואתה רואה אותו שהוא מסתמה יאכל את הפלאפל, קונה חצי מנה ואוכל את זה. אולי הוא חולה, אולי הרופא יתיר לו לאכול, אולי פטור מן המצוות, שותה, נעמה. לכן יש לך ספק, אין הכי ברור לך שזה אסור לו לאכול. ואתה מוכר לו את זה, זה איסור מסייע. יש לך ספק, אתה יכול למכור איזה איסור של מסייע בידי עוברי עבירה. אבל לפתור אותו מטענית, להגיד לו אתה עובד קשה, ואם אחר כך יפסד מרובה, אם הוא לא יעבוד, יהיה יפסד מרובה. אם יצום, הוא לא יוכל לעבוד. אז הוא רוצה בשביל זה לאכול. אנחנו לא מתירים. מתירים לאדם שיפסד מרובה, שיבטל את הצום הזה. הצום הזה אסור לפרוש מן הציבור. לכן אפילו אם יהיה עייף, בשביל זה יחב לו הראש, בשביל זה יימנע מהמחירה שלו פחות, יהיה לו פחות מחירה, אפילו הכי אסור לבטל את הענית. יש בשו"ת, ימי יוסף בתרה. זה חיבר אותו הגאון רבי יוסף ידיד הלוי. היה... אחד מגדולי הדור לפני 70 שנה, מרן, זכר צדיק לברכה, הכיר אותו, היה מדבר איתו בלימוד, הוא היה גר כאן, שכונת הבוכרים. הוא לפני כן היה בדין בצפת, והיה לו משכורת נמוכה. באו עליו ראשי הבוכרים, לבוכרים יש כסף, אז גם היום יש להם כסף, בן פורת יוסף, כן? באו אליו בצפת, אמרו לו, תבוא אלינו לירושלים, מה אתה מקבל משכורת נמוכה? תן לך, נעתר אותך בזיהובים, תן לך משכורת גבוהה, תן לך. הוא אומר, אני לא צריך כסף, אני צריך ספרים. תביאו לי ספרייה, פתח הדבי, יפה ללב, צפי בדבז, אני רוצה ספרים, אני רוצה.
אין בעיה, אתה תקבל ספרים, אשתך תקבל את המזכורת. ואז הביאו אותו לירושלים. הוא בא פה לירושלים, נהיה פה עבד דין, והיה גאון, גברה רבה היה. יש לו בספר שלו חידוש גדול. הוא רוצה לומר, כל המלמדים בתלמודי תורה, אבל אני מדגיש, זה לא להלכה, שלא ישמעו עכשיו חצי ואחר כך ילכו. כל המלמדים, כל תלמידי חכמים, פטורים מתענית של כל הבעת, שלוש תעניות. תשעה באב לא, הוא לא פותר אותם. אבל עשרה בטבת, 17 בתמוז, וצום גדליה, כל שכן תענית אסתר, כל המלמדים, כל התלמידי החכמים, פטורים. וזה ממעט מלאכת שמיים זה. כמו אדם שהוא פועל, אצל בעל הבית, יש בגמרא מסכת ברכות, בדף תזיין עמוד א'. הגמרא אומרת, הפועלים שנמצאים בראש האילן, והגיע הזמן לתפילה, סליחה, אכלו, ויצרים ואיך ברכת המזון, אז אומרת הגמרא, יברכו את ברכת אזן את הכל, משה רבנו תיקן אותה, לכן לא נוגעים בה, הברכה הזו בשלמותה, ברכת מודה לך, ועל הכל, הגמרא הביאה, זה מקצרים את שתי הברכות האלו, הם נמצאים בראש האילן, ימרו את כל הנודה לך, ועל הכל, ועד האל אבינו, ורחמן, זה לוקח כמה דקות, מברכים את זה לאט לאט, מילה מילה, זה ביטול זמן. בעל הבית צריכה אותך שם לחתוך עיננות. מה אתה עומד שם ותברך את המזון? לכן מקצרים. נודה לך ועל הכל, עושים את הברכה אחת וזהו. אין ביקת לעד אבין מכנו ואין הרחמן. זה גמרא. מסכת ברכות, דף ט"ז. אומר רבי יוסף הדין, אם ככה אמור במלאכת אדם, ואדם פועל אצל חברו, כל שכן מלאכת שמיים, אדם שהוא מתענית, הוא יכול לתת שיעור כמו שצריך, מלמד תינוקות, יכול ללמד כמו שצריך, לומד חצי יום והראש שלו כבר כואב. לכן גם האברכים, תלמידי חכמים, אומר רבי יוסף הדין הלוי, כל אלו פטורים מהתעניות האלו. זה חידוש גדול. ההלכה לא כדברה, ואני אסביר למה. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. יש בירושלמי, בתחילת מסכת דמאי, שם כתוב שהפועלים, הפועלים, הם עשו להם, סליחה, עשו להם סגף את עצמם, ועשו להם להיות נעורים כל הלילה. שיעשו משמר כל הלילה. עשו להם. למה? הם פועלים, הם סחורים על בעל הבית. אם אדם עושה משמר, אז הוא נהיה עייף. בא למחרת, הוא לא עובד כמו שצריך לעבוד. לכאורה זה מסייע לדבריו של רבי יוסף הדין הלוי. הנה, שם מפורש. שם מדובר, עשו להם לסגף את עצמם, עשו להם לטענות, עשו להם להיות כל הלילה עירים. זה סתם, רשות. אדם פתאום יעשה רשות, יעשה משמר, או פתאום יסגף את עצמו ולא יוכל. זה אסור להם, תענית יחיד אסור להם. מה שהיה כאן תענית ציבור, שכל הציבור מתענים, איך יפרוש מן הציבור? ומה שאמר, הביא רעיין לגבי פועלים, זה לא רעיה. הנה מרן, בסימה קוצת א', מרן בסעיף ב', מרן כותב שהעידנה, הפועלים מברכים את כל ברכת המזון. היום מישהו יבוא יעשה דבר כזה. הוא פועל, שכרו אותו לבוא להקים איזה ארון ואיזה בית, ילד בקעת המזון, עזן את הכל, ואחר כך יקצר את הברכות, אין דבר כזה. היום אדם שעושה הפסקה ואוכל באמצע העבודה שלו, מברך את כל בקעת המזון, כולל הרחמן, ולא יקום מהכיסא עד שיאמר את כל הרחמן. מרן, זכר צדיק לברכה, במשך עשרות, עשרות בשנים אני ראיתי אותו, אף פעם לא קם מהכיסא, עד שהיה מגיע, עושה שלום רומיו, סוף בקעת המזון. למרות שאפשר להקל במקום צורך גדול ברחמן, נגיד את זה בדרך, אבל הרב לא רצה להקל בזה. היה מקפיד, כל ברכת המזון, מילה במילה, אומר את זה בישיבה. גם הפועלים. היום לא נבוא להתיר פועלים שיבואו יברכו ברכת המזון, שכתוב בגמרא, לקצר אותו. למה? כי העידנה מוחלים. בעלי המלאכה שמזמינים אותם, בעל הבית, הם מוחלים. ועודים גם מלמדי תינוקות. גם זה כך. היום שפותחים תלמוד תורה, פותחים ישיבה, מביאים רב בישיבה קטנה, מלמד בתלמוד תורה, יודעים מראש, יש כמה ימים בשנה שהם מלמדים פחות. מתי זה? עשרה בטבת, 17 בתמוז, צום גדליה, תחילת אסתר, יודעים מראש. זה כמו אבי כי יתנו מעיקרה. אם אני מתנה איתך, אני אהיה פעיל שלך בתנאי, אלו ימים אני לא יכול לעבוד מלא, אני אעבוד רק כמה שעות. מועיל, ודאי. כמו כל תנאי שבממון, שזה מועיל, ובדם לחברו, גם כאן. אבי כי יתנו מעיקרה. יש בשו"ת סלמת חיים של הגאון הרב יוסף חיים זוננפלד. הוא כותב, יש בירי דעה, הלכות אבלות, בסימן שס"ג. שם המרן כותב שלא מבטלים תלמוד תורה על כל אחד ואחד. רק מאן דקרי ומתנה. מי שמלמד לרבים, אז כל עם ישראל אין לו שיעור. הולכים ללוות אותו ללוויה, אין שיעור.
מה זה? לפי הפקת רוחן משמע, לא כל רב מבטלים הלכת הלוויה שלו. רב שהוא מלמד הלכה לרבים, אם הוא דרשן, רק דרשן, לא נותן שורים בהלכה, או שהוא אדמו, מחלק שיריים, זהו, הוא לא מלמד הלכה לרבים, יש אדמורים, לפני שיהיו אדמורים, היו ראשי ישיבות, כמו אדמור מצאנז, כמו אדמור מביז'ניץ, כמו אדמור מגור, היו ראשי ישיבות, אז לימדו תורה לרבים, זה משהו אחר. אבל יש כאלו שלא, שלא לימדו הלכה לרבים, הם לא צריכים ללכת הלוויה שלהם. מה שכתוב, מה דקרי ומתנה, אין שיעור, בלוויה שלו, זה מדובר שלימד אותם הלכה למעשה. אם אתם גמרא לבד, בלי הלכה למעשה, זה לא נחשב. למדו גמרא, מסכת הבקמה והמציאה, לא נחשב. רק ילמדו הלכה למעשה. אז ככה מבואה מתשובת אבקת רוחל, שרק לדבחי גבנה. עם כל זה, כותב סמת חיים, וזה מובן גם בילקות יוסף, הלכות אבילות, חורים, מעשים בכל יום, מבטלים תנקות שבית רבן, שנפטר איזה אדמור, או רב גדול מפורסם, אנחנו לא בודקים, לימד הלכה לרבים, לא לימד הלכה לרבים, אנחנו לא בודקים את הדברים האלו. מה אנחנו אומרים? כל הבתי ספר, כולם מוצאים הלוויה, כולם הולכים. אני זוכר שהיינו בתלמוד תורה שלמדנו לפני הרבה שנים, נפטר הגאון רבי אהרון קוטלר, ראש מועצת גדולי התורה באמריקה, הביאו אותו פה לארץ. כל התלמוד תורה, כולו, מכיתה א', כולם הלכו ללוויה שלו. נו. אנחנו לא בודקים, לימד הלכה לרבים, הוא היה ראש שיבה, לימד רק לומדש, לא לימד הלכה, לא בודקים בזה. ולמה? לכאורה, לפי השולחן ערוך, בסימן שס"ג, צריך לבדוק, רק אם לימד הלכה לרבים. הוא מסביר את זה, שעשו כן לכבודה של תורה. מאחר והכבוד של התורה ירד, הלוך וחסר, צערנו הרב, אתה רואה, אם יש שפות השופטים, אתה רואה שהיום שופטים את השופטים. כל מה אתה מדבר על הרב זה, מדבר על הרב זה, כל אחד שזה לא מהחוג שלו, אז מבטלים אותו, ביטול גמור, כחרס הנשבר, כדי להרבות את כבוד התורה, לכן לא בודקים בדבר הזה. כל אדמו"ר, כל רב מפורסם שנפטר, מבטלים תלמוד תורה. שמעתי פעם בשם הגאון, רבי ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, שהוא אמר שלא חייבים ללכת ללוויה של כל רב. למה? הוא הסביר את זה. כי אתה לא יודע מתי יצא הלוויה שלו. קודמים במודעות, נגיד בשעה 6, יש הספדים, אולי יגמרו ב-7, אולי יגמרו ב-8. אם אתה יודע בדיוק מתי הלוויה שלו, צריך לבטל תורה, ללכת ללוויה שלו, מה דקרא ומתנה. אבל אם אתה לא יודע באיזה שעה, כתוב מודעות בשעה 6, אולי בשעה 8 יצא הלוויה, יש הספדים, לכן פטור מהדבר הזה. זה סברה של חכם מציון, והרבה סוחים על זה הרבה. יש אומרים עוד סברה, שאם זה חוץ לעיר, לא צריך להגיע ללוויה שלו. ככה אומרים. זה חוץ לעיר, שם עיר לעיר. אני קצת חלש הסברה הזו. מה נפקה מנה? יש אוטובוסים, יש מכונית, תבוא, מה אכפת לעיר או לא אותו עיר. הסברה של חכם מציון, מי שסומך עליה, שלא יגיע לאיזה לוויה של איזה מישהו, של את האדמו"ר, איזה מישהו שמפורסם, יסמוך על הסברה של חכם מציון. היום, כמו שעושים את המודעות, ומודיעים על הפטירה של בן אדם, חברה מוציא דיבה, והוא כסיל. אסור לאדם להודיע שמישהו נפטר. אז זו הסיבה ששופכים את המים בשכונת המת. שתי בתים ליד המת שנפטר, כל המים הגילויים, לא שבתוך הברזים, חביות, לא צריך לשפוך אותם. או מים שהם סודה, לא צריך לשפוך אותם. או מים בתוך הסיר, שבישול, לא צריך לשפוך אותם. מים חמים, לא צריך לשפוך אותם. ומים גלויים, זה לא מצוי הרבה, כן? מים גלויים שבתוך שכונת המת, שופכים אותם. מה הטעם מזה? יש כמה טעמים. הרב טולידנו, שהיה הרב הראשי לתל אביב, רב יעקב משה טולידנו, בספרו ים הגדול, הוא אומר, הדבר הזה, המנהג הזה, אין איזה הבנה, אין איזה מקור. והוא זיזב למנהג הזה. בא רבי אבי עומר, וענה לו, מה יש איזה מקור? אחד המקורות הזה, שלא להוציא דיבה, להגיד שפינוי נפטר, מה עושים? שופכים מים ליד הבית שהיו נפטר. למה שחפו כאן מים? הם סיר, שחפים את המים. למה? אז התעניינו, ואז יוודע להם שפינוי נפטר. יש אומרים, כל זה כשאני מדבר בפה. אם אני כותב הודעה שפינוי נפטר, הם איזה איסור? מוציא דיבה הוא כסין, מוציא בפיו. קצת שיש חולקים, אומרים לא. אומרים, כתיבה כדיבור דמי. אבל התירוץ הפשוט הוא שעושים את זה לכבודו של מת. אם רוצים שיבוא אנשים ללוויה שלו, או להודיע למשפחה שלו שיגידו עליו קדיש, ושבו עליו שבעה, זה כל הנשמה שלו, אז אנחנו מכירים הדבר הזה, וגם זה לא יגיד מפורש, יגיד לו ברמזים, עד שכדי שיבין לבד, שלא בגלל מוציא דיבה, הוא כסין. אז כותב סימת חיים, מה שהיום נוהגים לבטל תינוקות של בית רבן בלוויות, בגלל שהיום רוצים כבוד התורה. בלאו הכי, הוא כותב, בלאו הכי, ערבי חגים, היה צריך ללמוד, ערב סוכות, ערב פסח, היה צריך ללמוד, למה ביטול תורה? תורה יש חופש, תלמודי תורה, יש חופש בישיבות. למה?
לא מקפידים, הזמנים כל כך הרבה. לא מקפידים, אז מילא גם המלמדים בתלמודי תורה, מלמדים בישיבות, בימי הצומות, כן יצומו. ימעטו מלאכת השם, למה הכי לא מקפידים בימים אחרים? זו הסברה שכותב אותה בסימת חיים. לכן, הסברה שכתב אותה ביוסף ידיד, בחילה בקוות תורתו, הסברה הזו לא להלכה. לדינה, תלמידי חכמים, מלמדי תינוקות, שכירים, פועלים, צמים, חייבים לצום. אפילו שימעטו מלאכת ממחה של בעל הבית, ימעטו מלאכת שמיים, אפילו לאחי, חייבים לא לפרוש מן הציבור. רק כמו שאמרת, אדם שהוא חולה, רק אז הוא פטור. ביום התענית, אדם צריך להיזהר שלא לטעום שום דבר. אפילו הטענות האלו, אפילו טעימה אסורה. יש ירושלמי שכותב שתענית יחיד, התירו, טעימה התירו. התענית ציבור זה חמור יותר מתענית של יחיד, ולכן גם טעימה לא התירו. אדם ששכח שהיום עשרה בטבת, קם בבוקר, לקח איזו עוגה ואכל. ואכל, הזכירו לו, הפסיק מיד. והיא אמרה, אכלתי כבר, די. לא, מי שאכל שום ורחון עודף, יאכל עוד שום, תספיק אחת קצת, מה אתה אוכל עוד? לכן יפסיק. אפילו הוא נגס ובלע כבר, מה שנגסת, נגסת. כאן הוא לא בא, תשאיר את זה, אסור. והיה, אם הוא לא שם לב והוא אכל כזית, הוא לא יכול להגיד דבר עננו. הוא חייב להמשיך לצום, אבל לא יגיד עננו. אם אכל פחות מכזית, שתה פחות מרביעית, מלוא לוגמב, רוב רביעית, שתה פחות מזה, יכול להגיד גם עננו. כזה שום דבר, הוא טעה משהו בטעות, יכול להגיד עננו. ואם הוא אכל כזית, שזה 27 גרם, אם אכל שור כזה, לא יכול לומר עננו. זה דבר שקרים, לא יקור נגד עיניי. איך אתה תגיד עננו שאתה בעצמך, ואכלת כבר. יש בגמרא כתוב, רבי יוחנן היה פעם עצירת גשמים, והוא קבע תענית. כל הציבור עושה מודעות, ביום חמישי הקרוב כולם מתענים. בא לבית שלו, חלש ליבה, היה חלש בלב. מה עשה? ואיף מקום מקום והיה ואיניש, טעה משהו. מה אני לא יכול? טעה משהו ואכל, פחד על הלב שלו, היה חולה לב. הוא חשב שאף אחד לא ראה אותו. טוב, הוא הגיע למנחה לבית כנסת, ועמד להתפלל, עננו, ומצאים את הענה זה, לא נענה, הגשמים לא ירדו. ראה אותו רב נחמן, רבי יוחנן, אמר לו, אם תאכל עוד דייסה, אז יבוא גשמים. הוא אכל לפיכם יעד דייסה. אם תאכל עוד דייסה, יבוא גשמים. יחשיף רב פפה. פפה מזכיר ככה נעליו, ככה אתה אומר, יעני, תפסו אותו, ראו אותו שהוא אכל ביום צור. אבל לא ידעו שהוא מזכיר חלש ליבה, לכן הוא אכל. והוא הצטער מאוד, היה לו בושה גדולה מאוד, שכה התבייש, לכולם התבייש. מרוב הבושה, כתוב נעשה נס, מיד ירדו גשמים וירדו גשמים. טוב, זה כשאדם אוכל, חליש ליבה משהו אחר. והוא אמר עננו, איך הוא אמר עננו? הרי הוא אכל. לכן, העיר לו רב נחמן, לא סתם העיר לו. איך אתה אומר עננו? אתה אכלת כבר, אכל כזית, יותר מכזית אכל. איך אתה אומר עננו? לכן, בגלל שהוא יחשיף, השמר מחמו עליו וירד גשם. אבל זה מלמד מכאן, אדם שאכל כזית ביום התענית, לא אומר עננו. לא רק זה, לא עולה לספר תורה. אפילו אם הוא כהן, ואין כהן אחר, לא עולה לספר תורה. יגיד להם, לא הרגשתי טוב, אני קצת סובל משהו בקריות, בלב, אספר להם איזה סיפור, שלא יתבייש. יגיד להם שאני לא צמתי היום. ואז מעלים ישראל במקום כהן. הוא יוצא בחוץ. הוא אומר, אין פה כהן, עלי ישראל במקום כהן. והיה, אם יש שם עשרה מצומצם בבית כנסת, ואם הוא יוצא בחוץ, יהיה תשעה. אין מוציאים ספר תורה, אלא בעשרה. ואם הוא יוצא בחוץ, יהיה תשעה. איך יבחו ברכות ברכות? מחלל שבת בפרסיה, מערכת דין שלו היום בימינו. יש בזה, אני קצת מסתעף, זו נקודה חשובה. יש בזה סתירה ביבי העומר. מקום אחד, כביכול סתירה. מקום אחד האבא כותב, מרן כותב, שחלל שבת בפרסיה, דינו כתינוק שנשבע לבין הגויים. צריך לקרב אותו, הוא עולה, עונים אמן אחרי ברכותיו, הוא עולה לספר תורה, גם עולה, מוסיף, הוא עולה, צריך לקרב אותו. ככה האבא כותב. מצד שני הוא כותב, ביבי העומר חלק י' שלא מוציאים ספר תורה. אם יש עשרה פעלים, ואחד מהם מחלל שבת בפרסיה. כולם יודעים, נוסע בשבת, מהשם בשבת, ברבים, בפרסיה. לא צריך שיבוא עדות לפני בדין שהוא מחלל שבת. ידעו עליו שהוא מחלל שבת בפרסיה. מרן כותב שלא מוציאים ספר תורה. אם הספר תורה פגום, יגידו איזה תירוצים, כדי לא לפגוע בו, ולא מוציאים. למה? כי הוא חושש לדברי הרב ווזנר. הווזר כותב שהיום כל החילונים של ימינו זה נקרא אפיקורסים ואסור לו, לא מצטרפים למניין.
אז כולם ישו סתירה ברב. אתה כותב לגבי יין נסך, לגבי כיבוד אביהם, אם אבא רשע או אמא רשעה, חלל שבת בפרהסיה, מרן פוסק בבי עומר, שחייבים לכבד אותם. אפילו אבא שלו רשע, חלל שבת, חייבים לכבד אותם. אלא כן, מפריעים לו ללמוד, רוצים שלא ילך לישיבה, יברח מהבית, אין ברירה. היה אצלי פעם תלמיד שהוא היה גר באילת, היה שקדן גדול, יושב ולומד, בקושי היה נוסע שבתות לבית. הזמינו אותי פעם לתת שיעור באילת. הוא שמע, לאילת אסור לשאת, זה חוץ לארץ. לתת שיעור מותר, זכות הרבים מותר, הלכתי שם. הוא שמע שאני נוסע, הוא פונה אליי התלמיד הזה, אמא שלי חילונית גמורה. הוא סכן גר אצל אמא שלו חד הורית, אין לו אבא שלו במקום אחר. בכל אופן, אמא שלי חילונית גמורה. וכל פעם שאני הולך שבת לבית, היא מפריעה לי לבוא לחזור לישיבה. סוגר את הדלת, בשבת מדליקה טלוויזיה בכוונה לעצבן אותי. מה אני אעשה הרב? לא טוב, אם מפריעה לך, אין לך כיבוד אביהם. אבל תעשה את זה בדרך ארץ, הוא תצעק עליה. אמרת, איפה אתה גר? אומר, אני גר בחוק כזה וכזה, באילת, קומה רביעית. בסדר, לקחתי הכתובת. הלכתי לאילת, נתתי שם שיעור, אחרי השיעור בעשר, אמרתי לו שליוו אותי, תבואו אותי, תראו לי איפה גרה האישה הזו. הלכתי, עליתי קומה רביעית, הכנסתי אצלה, היא שמעה שהגיע הבן של מרן, מרן היה אפילו החינונים, חינונים גמורים, היה להם הערצה אליו, היה יראת כבוד אליו מדהים, אנחנו רואים שדה התעופה, אנשים חינונים גמורים, רק רואים את הרב, רצים, ברכה, מבטקים, היא שמעה שהגיע הבן של מרן, היא חינונית גמורה, לא רק חינונית, הבן שלה שלא ימד בשבעה היא רוצה, ענתי, כשבאתי אצלה התעקשה מאוד, שבתי, אחת לשבח את הבן שלה, איזה בן יש לה, איזה שקדן, איזה מתמיד, איזה מידות, איך הוא וטרן, הגזמתי קצת, הבן שלה היה רגיל, כן, אבל יותר מדי שבחתי אותו, היא התרגשה מאוד, מה, ככה הבן שלי, תדעי לך, תשמרי עליו טוב, הוא יוצא רב גדול בישראל, אולי יהיה רב ראשי, אולי יהיה רב תוספות, תשמרי עליו טוב, היא התרגשה מאוד, טוב, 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 זהו, עשיתי את זה. מאותו יום היה הבן של הבא אצלה, איך אתה מכבד אותו? אתה עשו לו כל מיני מטעמים אשר אהב, מאכילה, משקעה. היום הבן הזה, זה לפני כמה שנים, הבן הזה היה מברך חשוב, נמצא בבית שמש, יושב ולומד, שקדן בתורה. היא לא ידעה מסכנה, צריך לדבר על ליבה. אני אמרתי לו, את תחתוך בעת הזה. יש בעלי תשובה שחוזרים בתשובה, חותכים מיד עם ההורים, עם האחים. לא צריך להתייעץ עם רבנים, זה לא נכון, לא תמיד זה הדרך. צריך להתייעץ, יש חכמים שילך אחרי הצעתם. כל בעל תשובה צריך שיהיה לו רב שיתבטל אליו, רב אמיתי. שילך אליו, יתבטל אליו כל דבר ויתייעץ איתו. יש בעלי תשובה, נולדים חמש שנים, הם בעצמם כבר אשכבה עגבניים. חמש שנים בעלי תשובה כבר גמרנו. לא, צריך תמיד, תהיה צמוד במשך שנים, צמוד לאיזה רב. והדגרים האלו זה דגרים מאוד עדינים. לנתק קשר, לא נתק קשר. יש דודים חינוניים, אחים שלא חינוניים. הוא מגיע חג סוכות, הוא לוקח את הילדים שלו איתו לבית, יאללה, הולכים לבקר אצל הדוד במושב, באיזה מקום. באים שמה, יש לו בן בגיל 15-16. והדוד שלו הוא חילוני גמור, יש לו בת בגיל 15. הולכת עם פריצות. באים ביחד, אוכל ארוחת ערב, הוא מדבר איתה, דיברתי איתו, אחר כך חיבוכים. למה עצה בן שלי שבבניק? למה לקחת אותו לשם? אתה לא יודע? הנה מרן, זכר צדיק לברכה, חלק מהאחים שלו צדיקים, ירא שמיים. חלק לא היו דתיים פעם, אחר כך חזרו בתשובה. אנחנו לא הכרנו אותם, לא הכרנו אותם. כשמרן נבחר לרב ראשי, זה היה חשבן, זין חשבן, תבשין למד גימל. דופקים בדלת, בא איזה קצין אחד גדול, עם כלפי צניחה וכלפי טייס, פנטום, בא מביא לי איזה פרחים. קצת היה נראה לי מוזר, שליח של פרחים, לא מגיע עם כלפי צניחה וזה. טוב, לא הבנתי מה זה. מה זה? זה לכבוד בחירת הרב, זה מאח שלו. אח שלו היה בשגריר אצל עדי ימין, זה ספח צבאי אצל עדי ימין, זה זר פרחים. טוב, תודה רבה, קיבלתי כאן, זה רק לסגור הדלת. אתה לא מכיר אותי? אתה לא, אני הבן שלו. טוב, תודה רבה. לא, אתה נכנס לרב ולחץ עד לרב, לא הכרנו אותם, הרב החיק, זה הייתה המטרה של הרב. זה צריכים, זה הרבה בעלי תשובה צריכים לדעת את זה. אחר כך חיבוכים, למה הצעה בת מקולקלת, למה בן מקולקל, שהדברים האלו, זה חינוך אחר, זה חינוך לגמרי אחר. אלו יש להם חינוך של הפקרות, של פריצות, הכל חינוך אחר. אתה חזרת בתשובה, רוצה לחנך אותה בדרך התורה, אבל עשית הכל בחוכמה. התייעץ עם רבנים, איך עושים את זה? שלא יעבור חב שלום על כיבוד אביהם. אז מרן פוסק באמת, מרן השולחן ערוך נדבר, מרן השולחן ערוך פוסק שאפילו אבא רשע חייבים לכבדו, כמו דעת הרמב״ם. אשכנזים חולקים על זה. אשכנזים אומרים לא, אם אבא רשע, אז לא חייבים לכבד. כן, תלוי איזה רשע זה. רשע אשכנזי, רשע ספרדי, אולי תלוי בזה, אני אומר את זה בדיחותה, כן? אבל
דעת מרן שאפילו אבא רשע צריך לכבד אותו. הרב כותב בבי עומר את סברת החזון איש ביורי דעה בסימן ב' לחוד שקיטה, שחילונים של ימינו נקראים תינוקות שנשבו לבלגויים. אז הרב מסתמך עליו. בבי עומר חלק י' הרב כותב ספר תורה אנחנו לא מוצאים, ומועשירי לא מוצאים ספר תורה. למה? אולי כמו הרב אוזנר. איך זה? הרב סותר את עצמו. ראיתי בה איזה חון אחד שרגיל להקשות על הרב, משאים את הקושיה הזו. סתירה ברב. זה לא סתירה ולא בטיח. תלוי דברים דורת הדברים דרבנן. צדר אורייתא. למשל, בא מחלל שבת בפרסיה. אני זוכר, אצלנו, כשאנחנו גרים פה ברחוב אלקנה, היה מניין מצומצם. מניין הרטוב היה בשעה 5:30, 5:45. זה מוקדם. הרב יושב בשעה 3, שעה 4, יקום בשעה 6, איך אפשר? היה מניין שהרב עשה אותו ברבע לשמונה. היו מגיעים כמה בחורים מפורת יוסף, כדי להשלים מניין. מול הבית שלנו היה איזה גר אחד, מישהו, שהיה, לא היה טוב, לא מצרף למניין. הוא היה דרדאי. הוא היה מדבר נגד הקבלה, הכופר בקבלה. אדם שהוא דרדאי, רחילה, לא מצרפים אותו למניין. לפעמים אני מחפשים מניין, עומדים ברחוב, רחם בצון אבא שאול, ממרן אבא, הם יהיו במניין הזה, היו עומדים במדרכה, אני זוכר, מחכים, מתי יבוא, מישהו יעבור בשמונה, איפה, לא היה, אז הבית דתיים שם, האזור של רחוב וקנה, הרוב היה חינונים היה, יבוא איזה דתי אחד, נגיד לו שבוע, שלימו למניין, עשרי קודש, הרב, ראו את המניין הזה, יאללה, כנס למניין, הרב ירו נכנס לעשרי הזה, אני צריך שירותים, צריך שירותים, הרב יעלה לבית, אומר לי, כשילך את המניין הזה, תקרא לי, למה, קור דרדאי, יש קבוצה קטנה, לא כולם צדיקים התימנים, דבר אני הקבוצה קטנה ביניהם שהם דרדאים, לפי ההלכה לא מצרפים למניין. לא אם אתה רוצה ערבית לעשות קדיש, גם כן לא. חילוני שמחלל שבת בפרהסיה, דברים דרבנן אתה מקל. יין נסך של חילוני זה דרבנן, זה לא דאורייתא. דאורייתא שאני מנסח עבודה זרה, זה דאורייתא. דרבנן, חילוני היום, יש אופנים, רוב המקרים אתה יכול להקל, רוב המקרים. וכן ערבית, צרף חילוני למניין עשרה, בערבית, כן, צרף אותו. אתה מגיע לבית הקברות, רוצה לומר קדיש, יש למה. אתה רואה שם זה חילוני, אין, עשרה, הוא עשירי, תצרף אותו, תגיד קדיש. מה יש בך למטלה? זה דרבנן, אתה יכול לצרף. להוציא ספר תורה, מלך העשרה ואתה מברך, בגלל האדם הזה, זה ברכה לבטלה. אם אתה עושה חזרת השץ, ואתה מצרף את החילוני הזה, זה ברכה לבטלה. ודברים דאורייתא, חזרה אל תעשה. תעשה קדושה, תגיד, אנחנו מערים היום, מערים היום, תעשה קדושה. אין בזה איסור, מה יש בזה? מתפלל, אין לו מקדושה. אבל להגיד ברכה לבטלה בספר תורה וכדומה, זה אסור. זה התירוץ של הסתירה ביבי העומר. בדברים דאורייתא, כמו ספר תורה, כמו חזרת השץ, הרב חושש לרב אוזנר. בדברים של דרבנן, או ספק עשה, כיבוד אביהם וכדומה, עושים כמו החזון איש. זה נקרא תינוק שישבע לבין הגויים, ואז מצרפים אותו למניין. אז המסקנה, לצרף חילוני, לחלל שבת, למניין, לקדיש, לערבית, לאמירת קדושה, כן, אפשר לצרף אותו. ספר תורה, שבע אל תעשה. למה? אולי זה בכלל הבטלה. יש פה ספק הפוסקים, מחלוקת החזון איש, והרב אוזנר. אחי הגדול, הגאון הרב יעקב, זכר צדיק לברכה, הוא היה פוסק תמיד כמו הרב אוזנר. הוא היה מאוד קיצוני. הוא היה אומר, היום החילונים של ימינו, הם רואים דתיים. הם רואים מה עושים הדתיים. למה הם לא חוזרים בתשובה? הרי אדם, כותב הרמב״ם בפרק A, מלכות דעות, בהיות אדם בחירי, זה אחד מהסודות שלנו. אתה תהיה בחירי, תראה, יש דתיים במדינה, יש חרדים במדינה, תדוק, מה זה דתיים? מה זה הדת בכלל? הם אפילו לא בודקים. אז זה נקרא בגדר הפיקרוס. בגמרא כתוב, אני לא אומר שזה הלכה, אני מקדים. לפי דעתו אני אומר. במה כתוב? בפיקרוס שהולך ברחוב. ונפל לתוך בור עמוק. עמוק עמוק ימצאינו. הוא צועק מלמטה. הבעל עלינו, הבעל עלינו. תשאיר אותו שם. שם תהיה גבורתו. למה? זה הפיקרוס הזה. למות אבות רשעים רינה. ככה. זה בגמרא כתוב. זה גם בו. אומר הרב אוזנר, היום אתה רואה, הם רואים את הדתיים. למה אנחנו חוזרים בתשובה? אבל מרן לא מסכים עם הרב אוזנר. הוא מסכים עם החזון איש. הם רואים דתיים, אבל יש תקשורת שמחפשת אותנו, את הדתיים. כל דבר קטן, עושים כותרות, עושים כותרות, וכל מזלזלים בחכמים, מזלזלים ברבנים, מזלזלים בתורה, מזלזלים במצוות. מה יעשה הנער ולא יחטא? זה בבית ספר חילוני. המורים שלו הם חילונים. שרייך סוררים. מה יעשה הנער ולא יחטא? מה יעשה? הוא רואה, כולם לא שומרי שבת, כולם לא דתיים. מה יעשה הנער? בזמנם, כולם היו דתיים. פתאום אתה רואה אחד נהיה מחלל שבת, איזה חצוף, איזה עז. מה אתה נהיה מחלל שבת? כולם שומרי שבת, זה עזות. מורידים ולא מעלים. זה היה בזמנם.
היום בימינו, אם אדם רואה חינוני שנפצע, חייב להציל אותו. אם הוא רופא, יציל אותו. אם לא, יזמין הצלה. אפילו בשבת. שם המפסד, הוא קורא שתיים מכאן ואחת אגום. פתאום הוא שומע בום, בשביל להכנס לתוך איזה עמוד. זה נוסע בשבת, זה חינוני. נוסע בשבת. תזמין אמבולנס מיד. או תרד בעצמך, תטפל בו, אם אתה יודע, תטפל. אם לא תזמין אמבולנס, מחיירים עליו שבת. אבל הוא חילל שבת. כתוב, חייר עליו שבת אחד, שישמור שבתות הרבה. זה, אתה יודע שהוא חילוני, לא יש משהו הרבה. אבל אתה חייר על השבת. לא. זה נקרא תינוקות שנשבו לבין הגויים. חילחו אותם ככה. מה יעשה הענב ולא יחטא? יותר מזה. בגמרא מסכת סנהדרין, פרק חלק, בגמרא מספרת איזה הנהגה ניסית הייתה בזמנם. היה אחד נכנס בית המדרש, בגמרא מספר, סנהדרין. ראו אותו משונה. היה אף שלום מחמד, ככה, היה מרובע כזה. שואל אותו אחד האמוראים, מן חברי את? מי ברא אותך? אחד החברים שלו? שלי? עשה לו הין. לא ענה לו, עשה לו בראש, הוא לא יכול לדבר. אמר לו, כן. טוב לעפרך, חזור לעפר. חזר בחזרה, ולי עפר. איזה יופי זה היה. דבר כזה אדם רואה, מתחזק ביראת שמיים. תראה מה חכמי התלמוד. כל אמורה, כל תונה שמוזכר שמו בגמרא, בידוע שבידו לחיות מתים. אם הוא לא יכול לחיות מתים, בגמרא כתוב, ההוא צובה מרבנן. שימו לב, רב אשר, אביה, רב נחמן, כל מי שכתוב בגמרא, תנאים ומוראים, אם השם שלו כתוב, יכול להחיות מתים. ואם לא יכול להחיות מתים, ההוא צובה מרבנן, כותבים עליו. כך היה בזמנם. הגמרא אומרת על רבה, שהיה בורא עגלת תלתה, בכל מעלי ימד השבתה. אשתו הייתה באה אצלו, אומרת לו, תראה, בכל קיצצו, בסרטות קיצצו, אין לי מה לאכול, אין לי אוכל. מה אני אעשה? חכי רגע, יוצא לחצר. לוקח עפר, עושה דוגמה של, של עז, עגל, עושה עגל, עושה שבע עקפות, בספר היצירה שחיבר אברהם אבינו, וקורא את ספר היצירה, ומקיף שבע עקפות, פתאום קוראים עור וגיטים, פתאום עולה, הוא עושה עגל, לא עגל מסכה, היה עושה עגל, היה עגלת תלתה, אומרת הגמרא, שלישי לבטן, הראשון, ועדיין חלש, אמא שלו לא חזקה, האחרון, בן זיכונים, גם כן חלש, הבן האמצעי, הוא יוצא הכי חזק, הוא היה בורא עגל תלתה, עגל משולש, לא גוף משולש, אלא עגל משולש כמו שישי לבטן. זה היה חזק, היה בשר שלו, היה חזק. ככה כל יום שישי, היה בורא עגל ויוכלים. רבותיי, תראו לעצמכם מה היה היום בדורנו. בא הרב כדורי, כל יום שישי, היה עושה עגל. כל יום עושה עגל. כל יום חוזרים בתשובה, אפילו לפיד היה חוזר בתשובה. מה, רואה ככה עושים עגל, ככה קוראים להם וגידים וחיים והכל, זה היה מחזרים בתשובה. אתה הנהגה ניסית בזמנם. לכן, כשיש הנהגה ניסית, אתה רואה אחד מחלל שבת לפרסיה, זה חצוף גדול, זה עס פנים. לכן מורדים ולא מעלים, לכן כל החומרות שיש בגמרא, זה מדבר על זמנם. היום בימינו יש דבר כזה, יש לנו הסתר פנים, איפה יש דבר כזה? יש ברכות של רבנים, שזה עוזר. היה אצלי פרופסור אחד, במשרד שלנו, היה אצלי פרופסור אחד, הביא לי מאמר באיזה עיתון של הרופאים. עיתון שלהם, של הרופאים. מדהים, רופא לא דתי, הוא עשה מחקר והגיע למסקנה שכל אדם שקיבל ברכה מרב לרפואה שלמה, הברכה עוזרת לו ומתרפא יותר מהם מאשר אדם אחר. הוא עשה איזה מחקר, זה לא, תגיד, זה רב עשה את זה, שיש לו נגיעות, רוצה אולי לקבל קהל, זה רופא חילוני. הוא עשה מחקר, הוא הביא לי את זה, מהעיתון שלהם, יראה לי את זה, קראתי את זה, לא האמנתי. הביא ראיות, עשה מחקר מקיף עשה, שהברכות זה עוזר. היום בימינו אין לנו הנהגה ניסית. יש לנו היום ברכות של רבנים שמברכים, אופי כללי, יש הסתר פנים. יש הנהגה של הרבנים, דעת תורה. דעת תורה, אבל לא הנהגה ניסית שיהיה בזמן הגמרא, שיבוא מישהו ויגיד טוב לעפרך ויעפר או יברא עגל. אין את זה היום. לכן החינונים של ימינו הם לא חצופים כמו שפעם. פעם זה היה חוצפה, כולם רואים את הניסים והנפלאות ואתה נהיה חינוני. היום זה כבר לא ככה. לכן הרב פוסק, המסקנה של הרב, בדרך כלל החינונים של ימינו נקראים תינוקות שנשבו לבין הגויים. צריך לקרב אותם, צריך לקרב אותם, הם גם זקנים גם לא יודעים, יש הרבה שום דבר לא יודעים. הספרתי כמה פעמים, אבל אני אחזור עוד הפעם, זה מאוד, מאוד משקף. ערב פסח, הלכתי לכלא, לא בשבילי חסונום, הלכתי בשביל לתת שם שיעור. הגעתי לכלא, היה שם הרבה הרבה אסירים לא דתיים, אסירים חינוניים היו שם. לחו כיפר מהכותל המערבי, ושמו על הראש שלהם. וישבו וקשיבו, כל השיעור, אני התפלאתי, אלו חינונים. היה חלק בהלכה, חלק בהגדה, לפני פסח. הרבבתי את הדברים. כשהגעתי לשם, אומרת לי הפקדת של בית הכלא, אישה לא דתייה, אישה עם מכנסיים. אומרת לי, הרב, היה פה לפני שבועיים רב אחד,
הוא דיבר 20 דקות, כיסאות כבר זזו. לכן כבוד הרב, אני מבקש שתנוחה, תדבר קצר, 20 דקות. בשביל זה באתי מירושלים, 20 דקות, אני חוזר בחזרה. היא פחדה, שלא יגיש עליה בגץ. היא פחדה, תו, דבר כמה שאתה רוצה. היא עמדה בדלת, עמדה לשמוע שכל בסדר. הוא היה מלא, כל העשרים, כל המקשיבים. רבותיי, דיברתי לא 20 דקות, דיברתי שעתיים. הם רצו יותר העשרים, לא לי כוח כבר, כמה אני יכול לדבר. וכולם, אתה רואה, הקשיבו, הקשיבו. היה שם איזה אחד, ראש מאפיה, לא אגיד שם שלו, יש חלק שאולי יודעים מי אני מתכוון. הוא ישב ממולי, פתח את הפה שלו בתחילת השיעור, לא סגר אותו עד סוף השיעור. אתה רואה, ככה, רתוק, חילוני גמור, אבל איך היה רתוק? אני ראיתי ככה, שציבור חילוני, אמרתי להם מיד, כל מיני מדרשי חז"ל, כל מיני סיפורי חז"ל, מה שהרב רגיל פה לספר בפרשת שמות, פרשת וזה, סיפורים האלו, הספרתי את הדברים האלו. הייתי חש, מקשיבים. נגמר השיעור, זה הראש המאפיה הזה, קפץ מהכיסא ורץ לחדר שלו. אני פחדתי, איפה הלך? להביא אקדח? איפה הולך? הוא חוזר בחזרה, הוא מביא לי סידור חזון לבדיה מאור שהוא הכין לי בעוד יום, והוא כותב לי הקדשה, הרוצח הזה, לכבוד כבוד הרב, כותב לי הקדשה. אחר כך הוא בא אליי, מביא לי את זה, כולו עצבני, כנראה היה עיראקי, היה עצבני, אומר לי, הרב, ככה התורה שלנו יפה, ככה העדות שלנו ככה יפה, מתוקים בדבש, למה כל זה לא אמרו לי ברמת גן? למדתי בית ספר ברמת גן, כל זה לא ידענו, למה ככה? טוב, אתה צעק עליהם, מה אתה רוצה ממני? צעק עליהם ברמת גן, מה אתה רוצה ממני? אבל הייתי איך שהוא כאב לו, כולו רתח, למה כל זה למדו? רבותיי, זה נלמד לנו זכות ללמד עליהם מסכנים. אלו החינונים, מסכנים, איפה יודעים שום דבר? פסוק שמע ישראל בקושי יודעים. מה נעשה להם? צריך לקרב אותם. לכן הרב פוסק כמו החזון איש, הרב פוסק, שאלו נקראים תינוקות שנשבו לבין הגויים. אבל בדברים דאורייתא, כמו ספר תורה, אולי זה בכלל הבטלה, שב אל תעשה. אולי בכלל זו חובת ציבור. ספר תורה זה לא חובת יחיד, לא כמו מקרא מגילה, קידוש, פרשת זכור, חובת יחיד, זה חובת ציבור, אין פה ציבור, יש פה תשעה, העשירי הזה הוא ספק אם נקרא ציבור, לכן שבע אתה עושה, אבל אם לא בכלל המטלה, אם לא דבר דאורייתא, היא נחמה. אז אני חוזר בחזרה, ביום התענית, הכהן הוא אכל, היה לא רגיש טוב, או ששכח, אכל, אכל כזית, ספר תורה הוא לא עולה, נו, שיצא בחוץ, זה עשרה. אם הוא יצא בחוץ, יהיה תשעה. עכשיו למדנו, ספר תורה לא מוצאים, אלא בעשרה. יישאר, יגיד השליח ציבור, אף על פי שיש פה כהן, יעמוד ישראל במקום כהן. ככה יעשה. יש בספר, כיוצא בזה, ספר שנות חיים, והגאון רב שלמה קלוגר. הוא כותב, היו באים נדיבים מחוץ לארץ, והיו מחזיקים את היישוב היהודי מארץ ישראל, היו תורמים כסף, והגיעים בשני וחמישי. בא כהן, הוא רוצה... ואני קליתי כהונה, הייתי בפרס, ומכרו את הכהונים, וקליתי כהן, אני כהן. יש איזה קבוצות כאלו, איזה מקומות כאלו, לא כולם. הרב כותב את זה לפעמים כדי לסרף צניף, לצרף. הרב בקשי דורון, שיהיה בריא, הוא כתב על זה תשובה ארוכה בספרו בענייניו, והוא מוכיח שבפרס הכהנים שם היו כהנים אמיתיים. אומר, היה איזה ככה מעט מהמון העם, ככה מהצד, שוליים, שהיו כהנים כהונה. זה מעט. רוב הכהנים שם הם כהנים אמיתיים. יש לנו חזקת כהן. כך הוא מוכיח בספרו בעניין העם. לכן, רק מצרפים את זה, זה לא בונים על זה. בא אחד כהן, אומר, אני חזקת כהן. או קניתי או שחזקת כהן. רוצה לספר תורה ראשון. תשמע, בא לפה עשיר. יש פה שני עשירים. כל אחד יתרום סכום גדול, יחזק את הבית כנסת. את החשמל, את המים, את השליחי ציבור, את הלומדים, את האברכים. נעלה אותם בספר תורה. תצא בחוץ, אנחנו נעלה אותם. לא, אני לא מוכן לצאת. אתה לא מוכן? שם המקום שלך. גיל השליח ציבור, אף על פי שיש פה כהן, יעמוד ישראל במקום כהן. אותו דבר, אם יש חתני בר מצווה. יש שני חתני בר מצווה ששניהם הגיעו לבר מצווה ביום שני או יום חמישי. מגיעים לבית כנסת. כל אחד הניח תפילין, ספר תורה רוצים לעלות. אף אחד מהם לא כהן. יעלה כהן, יעלה לוי, מה יישאר להם? יישאר להם אחד. רבים ביניהם. אני אעלה, אתה תעלה. יש ביניהם מחלוקת. אם יעשו בחירה, יהיה ביניהם קנאה ויהיה להם שנאה ביניהם. מה צריך לעשות? כמו שאמרתי, לבקש מהכהן שיצא בחוצה. יצא בחוצה ואנחנו נעלה את ישראל במקום כהן. יעלה חתן במצווה הראשון, חתן במצווה השני, איך יעשו? ואם לא רוצה לצאת, אבל על פי שיש פה כהן, יעלה ישראל במקום כהן, כי זה יום טוב שלהם. אותו דבר גם בעלי ברית. יש כאן מוהל. מוהל עולה לספר תורה. סנדק עולה לספר תורה. רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. חרב פיפיות, הכוונה המוהל, חרב פיפיות. לא רק המוהל, גם הסנדק והבן, הם מסעים למצווה. מעלים אותם בספר תורה. ויש שם הכהן.
שיצא לחוץ. ואם הוא לא רוצה, הפיר שיש פה כהן, יעלה ישראל במקום כהן. אלא כן הם מבטרים. סדק מבטר, אבי הבן מבטר. מה אני מקטע מועל? או הפוך. הם מבטרים משהו אחר. והם לא מבטרים, יש מחלוקת, כמו במצווה, כמו במקרה הזה, הנה חנם, יגידו, יש פה כהן, אפילו אחי יעמוד ישראל במקום כהן. אז ככה יחסו גם בתענית. אם הכהן נחל בתענית, לא יכול לעלות, יצא בחוץ. ואם הוא לא יכול לצאת בחוץ, או שלא רוצה לצאת בחוץ, יש פה כהן, אפילו אחי יעמוד ישראל במקום כהן. יש מורדכי, מביא אותו מרן, בסימן בתוסף, סימן קוף למדי. הוא כותב, גם הרמב"ם מעתיק אותו להלכה, הוא מביא אותו מרן וחולק עליו. הרמב"ם מביא אותו להלכה. אומר המורדכי, שני וחמישי, שיש אבי הבן וסנדק, או יש שני חתן לבר מצווה, כל כך יוצא בזה, מעלים ארבעה לספר תורה. כמו שלא מעלים בגלל תורח ציבור. אנשים עובדים שני וחמישי. תורח ציבור, לכן מעלים רק אחד, שלושה עולים, לא יותר, ישראל אחד. אבל אם יש לך יום טוב שלו, חתן בר מצווה או חתן, רוצים לעלות אותו שיהיה ארבעה עולים, ממותר. אין פה תורח ציבור. זה כמו בחול המועד, זה כמו יום טוב, זה כמו חול המועד, יעלה. בא מרן לבית יוסף, ולא שמענו מעולם מנה כזה, שיעלו ארבעה ליום שני וחמישי, וזה לא דומה לחול המועד. זה כל עם ישראל, חול המועד, אחרי המעלים ארבעה עולים. שאין כאן פה, זה יום טוב של אחד. בשביל אחד, שכל הציבור יהיה תורח ציבור של כולם, ולכן ההלכה, לא כמו דעת הרמה. אני גם לא יודע אם אשכנזים ככה נוהגים. זה הרמה ככה כותב. לא יודע אם ככה נוהגים. לא ראיתי אף פעם. לא שמענו. אנחנו הספרדים, ודאי שלא נוהגים בדבר הזה. אנחנו לא נוהגים, אלא עולה שלושה עולים. לא מעלים. לא מעלים ארבעה עולים. יש בעיה? הכהן יצא בחוץ, או יגידו, יש פה כהן, עלי ישראל כל כהן, כמו שאמרתי. כך יעשו גם כן לגבי התעניות. גם כן יש אותו בעיה שיש, יש, אין לוי בבית כנסת, והכהן עולה. יש פסקים שאומרים, הוא יודע מראש הכהן שהוא יעלה במקום לוי. או שהלוי אכל, יש לוי, והלוי אכל ביום הצום. ספר תורה לא עולה ביום הצום. הכהן יעלה פעמיים עכשיו, נכון? יש פסקים שאומרים, הוא כותב פשט מרדכי, ממרדכי בנט. הוא כותב שלא יעלה, לא יעלה הכהן. למה? הוא צריך לברך עכשיו פעמיים. כהן, וכהן במקום לוי, איך פעמיים? זה בכלל שאינה צריכה, זה בכלל בטלה. לכן גם הכהן יצא בחוץ. כך הוא אומר, אם הלוי אכל, בספר תורה הוא לא עולה, או כשאין לוי, במקרים האלו, הוא אומר שיצא בחוץ. רבותי, המנהג, כולם יודעים, לא ככה. המנהג שעולה הכהן אפילו פעמיים. כתוב בגמרא, שולחן ערוך, מקום שכולם עמי ארצות, לא יודעים לקרוא, אני כבר צריך לסיים, לא יודעים לקרוא, עולה אחד, מברך שבח רבנו, קורא את הקריאה שלו, עכשיו נתן לנו תורתו, ויושב. הפוסקים חולקים ביניהם, אם הישיבה מעכבת או לא מעכבת, חתילה ככה יעשו, יישב, יישב, עוד הפעם יעמוד, עולה שני, יקרא, יישב, ככה, שבעה פעמים הוא מברך, הוא בעצמו, אדם אחד, כי כולם עמי ארצות, צריך לקרוא עם השליח ציבור ממילה ממילה, מרן כותב בכמה מקומות, בתוסף כותב, גם בשולחן ערוך, אם לא קוראים השליח ציבור, זה ברכה לבטלה. צריך השליח ציבור שעולה איזה בעל הבית, שמוספק עליו ועודה לקרוא לו לקרוא, יגיד לו, תקרא איתי ביחד. ואם לא קרא איתו ביחד, יעלה גם העולה, ויחזור בחזרה לקריאה הזו, כי לא הוציאו את החובה. וזה ברכה לבטלה, מה שיברך. היה מקומות במרוקו, שהיו מקילים בדבר הזה. ככה מעיד הרב משש, זכר צדיק לברכה. ושם היו הרבה אנשים שלא ידעו לקרוא וכתוב, היו עושים חתימה באצבע שלהם, היו חותמים. לא ידעו לקרוא וכתוב, לא היה ברירה. כנסת שלהם, אף אחד לא ידע לקרוא. מי יעלה לספר תורה? והיו מעלים. והוא שמח על ספר האשכול. ספר האשכול, הבן אברהם, בן החמיף של הרעבד. הרעבד קראו לו הבן אברהם, נכון? וגם חמיב, ספר האשכול, גם הוא רבי אברהם. קראו, לקח אותו חתן. זה ראיה מכאן. נגד ספר החסידים. ספר החסידים כותב שלא יקח חתן ששמו כשם חמיב. כך כותב. הנה פה עשה מעשה. ספר האשכול קראו לו רבי אברהם, חתנו רבי אברהם, לקח אותו לחתן. לא כתוב שהוסיף לו שם, לא הוסיף לו שם. הלכה לא כמו ספר החסידים. מה שעושים היום, אף אחד מילתא, עושים ומוסיפים שם. יש פעמים אנשים מתעקשים על הדברים האלו, כל כך נלחמים על הדברים האלו, דברים של יותר על פעה נוכרית, על כל מיני דברים אחרים, זה לא מתעקשים. הנה, היום חמישי האחרון, בא אליי איזה מישהו מתקשר אליי, הוא אומר, השם של הכלה, שרה. השם של אמא שלו, שרה. ובא המשפחה של הכלה, רוצים לשבור את השידור, עומד בא לסגור בוט, נגמור. זה שם כמו שמו. ומה, קראו לו עוד שם. כשהיא נולדה, קראו לו עוד שם. ומשתמשים גם בשם השני.
מה שואל אותי? תגיד להם שאם על החוש, יש לה שני שמות, כולי על מה זה מותר. אם אפילו קוראו לה שם אחד, אתה עושה מי שברך, תתרום בשבילה 10 שקלים, ותוסיף לה עוד שם. מי שברך, שרה רבקה, שרה יחבת, תקרא לה עוד שם אחד, וגמרנו דבר הזה. זה להשקיט אותם. אז הם מתווכחים, שדוח הזה התבטלו. מתי החתונה הם עושים? שאלתי אותו. רוצים לעשות את החתונה אחרי פסח. טוב, אז זה לא רבו? לא רבתם על זה? תודה, אסור. מרן היה מתעקש. מי שמתארס, מי אבות עד החתונה, 60 יום. למה הרבה? מקום צורך גדול, נוסד מרובה, ויש 90 יום. זה הכל. אבל מה, אחרי פסח? אז הם לא רבים על זה. מה תיבה שקלה, שואל אותו? פענוכית. אז זה לא רבת אותה. בסדר, פענוכית. אז דברים חשובים, לא. מה הדבקים? שרה, שמה כשמה. מה אתה תשים, או שאוסיפו שם, זה כבר הלך, היה לה עוד שם היה לה. אז זה בסדר גמור. אמרתי לו, יש תקע, שם. אז הוא אמר, לא, יש תקע. קוראים לה גם ככה, וגם ככה קוראים לה. שם בעיה, לא צריך להוסיף השם. את השם שמות, ואז זה מותר. אחד הראיות, אמרתי לכם עכשיו, ספר האשכול. ספר האשכול, הוא אומר, אפילו אם לא קורא בספר תורה, אם השליח ציבור מילה מילה, אין כבחה למטלה. דין שומע כעונה. זה אומר ספר האשכול. בא רם השש, ובונה את הפסק שלו על פי ספר האשכול. כמובן, כתקה של תורה, הביא עוד ראשונים, כמו ספר האשכול. והמנהג אומר שלא כדעת מרן. מרן אומר שאם לא יודע לקרוא בספר תורה, זה בחה לבטלה. מנהג נגד מרן, הכלל הוא, במקומו של מרן, אם במקומו של מרן, כאן, מזרח התיכון, ארץ ישראל והגרפיה, נהגו מנהג קדום נגד מרן, כמו כפרות בערב ובכיפורים, זה נגד מרן, מנהג עוקר הלכה. זה מנהג כזה. אבל כמו שנהגו במרוקו, נהגו בתימן, נהגו בטוניס, נהגו בפרס ומדי, כל המנהגים יבואו לפה, יגיעו מנהג קדום? מה מנהג קדום? זה לא שייך. רגע שהגיעו פה לארץ, כי אין לנו הלכה, אין לנו מרן, כל דבר מנהג, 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 וגמרנו, עשה כל מנהג. שמע, שמע, פעם אמר לי הרב, ושמה צריכים בכל הספרים האלו? יש למרן בבית 40,000 ספרים. הוא אומר לי הרב, מה צריך כל זה ללמוד? מנהג, גמרנו, מגות עניים, כל דבר מנהג, מנהג. וזה לא נכון הדבר הזה. יש דברים שהולכים אחרי המנהג, זה מנהג קדום, שהפוסקים הזכירו אותו, קודש פשטו רועתיו של מרן, זה נהיה מנהג קדום. מרוקו ככה נהגו, בסדר. באתם עכשיו לארץ, שלא ידעת לחזור לשם. לכן תעשו כמו מנהג הארץ. תגיד לעולה לתורה, תקרא איתי ביחד, מילה במילה, תקרא איתי. מה יש בזה? אפילו לא יודע לקרוא, אבל אומר אותו מילה במילה. בסקרי הספר תורה, אומר אותו מילה במילה. ייקח את האצבע של הזה ויראה לו. לא כשאחר כך יגיד בעל פה, אלא יראה לו ספר תורה, יגיד, הנה, פה אני קורא פה, יקרא איתו מילה מילה, אם לא יודע לקרוא, ועלה לספר תורה בדיעבד, יחזור בחזרה לקריאה הזו. כי דעת מרן שסבכה לבטלה. תמיד אתה תוצא לפוסקים מחלוקת. תראה ספר השקור, תראה איזה סופר. יש לנו כללים בפסיקה. לא יש איזה פוסק מסוים. יש לנו מרן. מרן פסק, לא ככה, לא כמו ספר האשכול. שאין דין שומע כעונה בספר תורה. ככה מרן פוסק. ולכן, אם אדם לא יודע לקרוא בספר תורה, לא עולה לספר תורה. זו גם הסיבה שאנחנו לא מעלים סומה לספר תורה. עיוור, ספר תורה לא עולה. למה? בגלל שלא יכול לקרוא. אם יקרא בעל פה, דברים שבכתב, יהיה את הראשון אומרם בעל פה. בפרט שמוציא לדוח חברת אחרים, כמו שאומר התוספות. ולכן סומן לו לא עולה ספר תורה. זה דעת מרן. יש חולקים. בסד בנימין כותב שכן עולה. בחי פלט שכותב שכן עולה. והרב זרע האמת כותב שכן עולה. תעלומות לב כותב שכן עולה. הם חלוקת בזה. עושים מנהג נגד מרן. ואבי עומר, הרב כתב איזה תשובה ארוכה, הביא מנהגים סותרים. לא ברור מה מנהג. והרי המסקנתו, לכתחילה לא מעלים סומן לספר תורה. רק אם כבר עלה, לא ירד. לפני 60 שנה בערך, היה אחד סומן, קראו לו חלפון. הוא היה גר כאן ברחוב דוד, קראו בבוכרי אם היה גר. הוא היה יודע טוב בקמת. היה מפלל כל בוקר אצל מרן, והיה בא לו חוב וקנה, והרב היה עושה כהנים, הוא היה משתגע מהכהנים של הרב. הוא לא יכול לטפק, היה צועק, היה נהנה. הרב היה מעביר מכבי בתוך הכהנים ככה, זה מותר לפי ההלכה. מרן כותב שלא לעשות שתי מנגינות בכהנים. שתיים לגמרי זה אסור. אם אתה מעביר בנחת, זה מותר. לא מפריע. היה נהנה מאוד מהרב. היה יום צד של אבא שלו. כל שנה היה פעם בשנה, בא למרן, אני עולה לספר תורה היום, אני חייב לעלות, זה תורה של אבא שלי, והיה מצטער מאוד. בסדר, מעלש, צמוך המצד בלמין, צמוך התלמות לב, צמוך המחי פלאצ'י, טוב, תעלה לספר תורה. אבל לכתחילה, הרב לא היה מעלה. זה היה מסכן רוצה, יורצד, פעם בשנה, בסדר, היה מעלה אותו. גם היה יהודי שקובע עתים לתורה, היהודי רשמיים, אז הרב רוצה לתת לו עידוד, לחזק אותו, מסכן, סומס, יש לו צער גדול, יש לו. לכן הרב היה מעביר את זה. לכתחילה, שואלים אותנו, סומה,
ספר תורה עולה או לא עולה? נגיד להם, ספר תורה לא עולה. רק אם עלה, לא ירד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.